שלום לכולם, אני דריה אלכהן, ואני רוצה לדבר איתכם היום על משהו שכמעט כל גבר שואל את עצמו, אבל כמעט אף אחד לא מעז לשאול בקול רם. מה בעצם קורה לגוף כשמשחררים כל יום? כן, אני יודעת, זה לא הנושא הכי נוח לדבר עליו, אבל אחרי יותר מ15 שנה בתחום האורולוגיה, אני יכולה להגיד לכם שזו אחת השאלות הכי נפוצות שאני מקבלת במרפאה. גברים נכנסים, מתיישבים, מסתכלים על הרצפה, ואז שואלים בלחש כאילו הם מבקשים סליחה על משהו. אז בואו נפסיק עם הבושה ונדבר על זה כמו מבוגרים. יש המון מידע סותר בחוץ. חלק אומרים שזה הדבר הכי בריא שאפשר לעשות, תעשה כמה שיותר, זה טוב לך. אחרים מזהירים שזה מסוכן, שזה יפגע בגוף, שאתה תשלם על זה אחר כך. אז מי צודק? התשובה, כמו הרבה דברים בחיים, היא לא שחור ולבן. ובדיוק בשביל זה אני כאן היום, לתת לכם תמונה מלאה, מבוססת על מחקרים ועל ניסיון קליני אמיתי, לא סתם דעות מהאינטרנט. אני רוצה להתחיל עם סיפור קצר. לפני כמה שנים הגיע אליי למרפאה גבר בן 72, בואו נקרא לו דוד. דוד היה נראה מבויש לגמרי. הוא התיישב, שתה כמה דקות, ואז אמר לי בקול חנוק שהוא חושב שמשהו לא בסדר איתו כי הוא עדיין פעיל מינית. כל יום, הוא אמר, כאילו זו הודאה בפשע. הוא היה בטוח שזה לא נורמלי בגיל שלו, שמשהו שבור אצלו. אתם יודעים מה אמרתי לו? מזל טוב, דוד, אתה בריא, ואני אסביר לכם למה. אז בואו נתחיל מהיתרונות, כי יש כמה דברים ממש מפתיעים שכדאי לדעת. הדבר הראשון שקורה, כשגבר משחרר, זה שטף של הורמונים בגוף, ואני לא מדברת על משהו קטן, אני מדברת על קוקטייל שלם של חומרים כימיים שמשפיעים על כל הגוף. קודם כל יש לנו אנדורפינים, אלה החומרים הטבעיים של הגוף להרגשה טובה. הם עובדים כמעט כמו משככי כאבים, רק שהגוף מייצר אותם לבד. אחר כך יש דופמין, ההורמון של התגמול והסיפוק, הוא זה שגורם לנו להרגיש טוב אחרי שהשגנו משהו. ויש גם אוקסיטוצין, שאנחנו קוראים לו הורמון החיבור או הקשר. הוא יוצר תחושה של קרבה וביטחון. ולבסוף יש סרוטונין, שמייצב את מצב הרוח ונותן תחושה של רוגע. עכשיו, כל הקוקטייל הזה ביחד מסביר למה הרבה גברים מרגישים רגועים יותר אחרי שחרור. זה לא דמיון, זו כימיה אמיתית. ויש מחקרים שמראים שגברים שמשחררים באופן קבוע סובלים פחות ממתח כרוני ומתנודות במצב הרוח. אז אם אתם שואלים אם זה טוב לנפש, התשובה היא כן, בהחלט יכול להיות. הדבר השני, ואני יודעת שהרבה מכם יזדהו עם זה, קשור לשינה. כמה מכם שמו לב שאחרי יחסים או אחרי שחרור עצמי, אתם פתאום עייפים מאוד. זה לא במקרה. אחרי אורגזמה, הגוף משחרר הורמון שנקרא פרולקטין. הפרולקטין הזה נותן לגוף אות להירגע. הוא מוריד את הדופק, מוריד את לחץ הדם, ומכין את הגוף לשינה. ביחד עם האנדורפינים והאוקסיטוצין, נוצר מצב שדומה לכדור שינה טבעי. הרבה גברים שסובלים מקשיי הרדמות מספרים לי שהם נרדמים הרבה יותר מהר ויותר עמוק אחרי שחרור. ושינה טובה זה לא סתם עניין של נוחות, שינה איכותית מחזקת את מערכת החיסון, משפרת זיכרון וריכוז, ועוזרת לגוף להתחדש. אז אם אתם מתקשים לישון, יש לכם אופציה טבעית לגמרי. הדבר השלישי קצת מפתיע. הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל אורגזמה היא למעשה אימון קטן למערכת הלב וכלי הדם. תחשבו על זה, כשיש גירוי מיני ואורגזמה, הדופק עולה, הנשימה מואצת, השרירים מתכווצים, ובמיוחד יש תהליך שנקרא הרחבת כלי דם, או בשפה המקצועית וזו דילטציה. זה אומר שכלי הדם נפתחים ויותר דם זורם בגוף. יש חוקרים שמשווים את האפקט הזה לאימון קצר. ברור שזה לא מחליף הליכה או שחייה, אבל זו עדיין פעילות שמאתגרת את הלב וכלי הדם בצורה חיובית. לאורך זמן זה יכול לעזור לשמור על לחץ דם תקין
ועל מערכת לב בריאה יותר. אז אפשר להגיד שכל שחרור זה כמו אימון קטנטן לגוף. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו שאני יודעת שמעניין הרבה גברים, במיוחד בגילאים המבוגרים יותר. הקשר בין תדירות שחרור לסרטן ההרמונית. יש מחקר מפורסם מאוד שנעשה באוניברסיטת הרווארד. הם עקבו אחרי יותר מ-30,000 גברים במשך כמעט 20 שנה, והתוצאות היו מרשימות. גברים ששחררו בממוצע 21 פעמים או יותר בחודש, היו בסיכון נמוך משמעותית לסרטן הרמונית בהשוואה לאלה ששחררו פחות. עכשיו, למה זה קורה? ההסבר הלוגי הוא שכשמשחררים באופן קבוע, זה כמו שטיפה של בלוטת ההרמונית. תאים ישנים, חומרי פסולת וחומרים שעלולים להיות מזיקים יוצאים מהגוף. מי ששחרר פחות אולי צובר את החומרים האלה לאורך זמן, ואולי זה מגדיל סיכונים. עכשיו, אני רוצה להיות ברורה. זו לא הבטחה וזה לא מחליף בדיקות תקופתיות אצל אורולוג, אבל זה מידע חשוב שכדאי לדעת. ולפני שנעבור לחלק השני, עוד יתרון אחד שמפתיע הרבה אנשים, שחרור מיני יכול לחזק את מערכת החיסון. מחקרים הראו שגירוי מיני ואורגזמה מעלים את הרמה של נוגדן שנקרא אימונוגלובולין I. הנוגדן הזה הוא כמו חומת מגן של הגוף נגד וירוסים וחיידקים. הוא מחזק את הריריות ועוזר להילחם בזיהומים. רמה גבוהה יותר של הנוגדן הזה אומרת שהגוף מוכן יותר להתמודד עם מחלות כמו הצטננות או שפעת, ובנוסף, כמו שאמרתי קודם, ההפחתה במתח גם היא תורמת לחיסון חזק יותר. פחות סטרס שווה מערכת חיסון חזקה יותר. אז גברים ששחררו באופן קבוע מדווחים לפעמים שהם פחות חולים. עכשיו, אחרי כל היתרונות האלה, אתם בטח חושבים שאני הולכת להגיד לכם לשחרר כמה שיותר כל יום בלי גבולות. אבל רגע, לא כל כך מהר, כי יש גם צד שני למטבע, וחשוב מאוד להכיר אותו. בואו נדבר על הדברים שצריך להיזהר מהם. הדבר הראשון והכי חשוב הוא ההבדל בין בחירה חופשית לבין כפייה. יש הבדל עצום בין גבר שמשחרר כי יש לו חשק וזה נעים לו, לבין גבר שמרגיש שהוא חייב לעשות את זה גם כשאין לו באמת חשק. אם אתם משחררים כי אתם רוצים ואתם מרגישים טוב עם זה, מצוין. אבל אם אתם מרגישים שאתם לא יכולים לשלוט בזה, שאתם חייבים לעשות את זה גם כשאתם לא באמת רוצים, או שזה מפריע לחיים הרגילים שלכם, זה כבר סיפור אחר. התנהגות כפייתית יכולה לגרום לתחושות של אשמה ובושה. יש גברים שמספרים לי שהם מרגישים חרטה מיד אחרי, לא כי עשו משהו רע, אלא כי הם לא הרגישו שהם בחרו בזה מרצון. ופה אני רוצה להתייחס למשהו שאני שומעת הרבה. יש גברים ששואלים אותי, אבל רגע, את אומרת שזה בריא פיזית, אז למה זה יכול להיות לא בריא אם יש תחושות של אשמה? זה לא סתירה? אז ככה, הגוף והנפש מחוברים. מה שטוב לגוף יכול להפוך לפחות טוב אם הוא מלווה במתח נפשי. אם אתם משחררים ואחר כך מרגישים רע עם עצמכם, הסטרס הזה עלול לבטל חלק מהיתרונות הפיזיולוגיים. זה לא אומר שצריך להפסיק. זה אומר שצריך לבדוק למה יש תחושות של אשמה ולטפל בשורש הבעיה. לפעמים זה קשור לחינוך שקיבלנו, לפעמים לאמונות ישנות ולפעמים לסיבות אחרות לגמרי. העיקר הוא לא להרגיש רע עם עצמכם. הדבר השני שצריך להיזהר ממנו הוא שימוש בשחרור כבריחה מרגשות קשים. אני רואה את זה הרבה במרפאה. גבר שיש לו לחץ בעבודה, גבר שרב עם בת הזוג, גבר שמרגיש בודד, ואז הוא פונה לשחרור כי זה נותן הקלה מיידית. וזה עובד לטווח קצר. אבל הבעיה היא שזה לא פותר את הבעיה האמיתית. הלחץ בעבודה עדיין שם, הריב עם בת הזוג עדיין לא נפטר, הבדידות עדיין קיימת. ואם שחרור הופך לדרך היחידה להתמודד עם רגשות קשים, אתם מפסידים את האפשרות לפתח דרכים בריאות יותר. ספורט, מדיטציה, שיחה עם חבר או איש מקצוע, תחביבים,
לטווח ארוך, שימוש בשחרור כבריחה יכול אפילו להחמיר בעיות רגשיות במקום לפתור אותן. הדבר השלישי קשור לפוריות. הגוף מייצר זרע כל הזמן, אבל הוא צריך זמן למלא מחדש את המאגר, בערך 72 שעות. אז אם אתם משחררים כל יום, ריכוז הזרע בכל פעם יהיה נמוך יותר. לרוב הגברים זה לא משנה בכלל. אבל אם אתם מנסים להביא ילד לעולם, או נכד אם כבר מדברים על הקהל שלנו, זה יכול להשפיע על הסיכויים. מומחים ממליצים לזוגות שמנסים להיכנס להיריון, להשאיר רווח של 2-3 בין שחרורים. ככה איכות הזרע גבוהה יותר וסיכויי ההפריה עולים. הדבר הרביעי אולי יישמע לכם מוזר בהתחלה, יותר מדי יכול להוביל לפחות, אני מדברת על החשק. כשאתם משחררים הרבה מאוד, המוח מתרגל לשחרור התמידי של דופמין, ומה שקורה עם הזמן הוא שמערכת התגמול מתקהה קצת. התוצאה יכולה להיות פחות חשק ספונטני, פחות התרגשות. בנוסף יש משהו שנקרא תקופת התאוששות, הזמן שהגוף צריך אחרי אורגזמה כדי להתאושש. מי שמשחרר כל יום, לפעמים מעריך את התקופה הזו בלי לשים לב. זה אומר שהרמה הבסיסית של החשק יורדת. לפעמים, הפסיקה קצרה של כמה ימים יכולה להחזיר את ההתלהבות. והדבר האחרון, וזה משהו שאני רוצה שתשימו אליו לב במיוחד, יש קשר בין הרגלי שחרור לבין תפקוד מיני עם בת זוג. כשגבר מתרגל לשחרר מהר, לבד, בלי להקשיב לגוף, המוח והגוף לומדים את הדפוס הזה. ואז, כשמגיעים ליחסים אמיתיים עם בת זוג, הגוף ממשיך לפעול לפי מה שהוא למד. זה יכול להוביל לשחרור מוקדם, או לקשיים בשליטה, ולפעמים גם ללחץ ביצועים. הפחד לא להחזיק מספיק יכול לגרום לבעיות בזקפה, כי מתח הוא האויב הכי גדול של זקפה יציבה, ואז נוצר מעגל שלילי, יותר פחד, יותר בעיות, פחות הנאה. אז מה עושים? איך מוצאים את האיזון? קודם כל, הקשיבו לגוף שלכם, כל אחד שונה. מה שעובד לשכן לא בהכרח עובד לכם. יש גברים בני 80 שפעילים כל יום ומרגישים מצוין, ויש גברים בני 50 שמרגישים שפעמיים בשבוע זה מה שמתאים להם. שניהם בסדר גמור. שנית, שאלו את עצמכם למה אתם עושים את זה. אם התשובה היא כי יש חשק, כי זה נעים, כי זה חלק טבעי מהחיים, מצוין. אם התשובה היא כי אתם משועממים, כי אתם עצובים, כי אתם לא יודעים מה לעשות עם עצמכם, אולי כדאי לחשוב על זה. שלישית, אל תתביישו לדבר על זה. לא עם חברים אם זה לא נוח לכם, אבל לפחות עם איש מקצוע אם יש משהו שמטריד אתכם. אני לא יכולה להגיד לכם כמה גברים נכנסים אליי למרפאה עם שאלות שהם נשאו איתם שנים כי התביישו לשאול, אין סיבה להתבייש. זה חלק מהבריאות שלכם בדיוק כמו לחץ דם או קולסטרול. רביעית, אם אתם מרגישים שיש בעיה, בין אם זה חוסר שליטה, בין אם זה בעיות בתפקוד, בין אם זה תחושות של אשמה, יש עזרה. יש שיטות טבעיות, מבוססות מדעית, שיכולות לעזור בלי תרופות. ויש גם אפשרויות טיפוליות אחרות אם צריך. אני רוצה לחזור לרגע לדוד, הגבר בן ה-72 שסיפרתי עליו בהתחלה. אחרי שדיברנו, אחרי שהסברתי לו את כל מה שהסברתי לכם היום, הוא יצא מהמרפאה עם חיוך. הוא הבין שהוא לא שבור, הוא לא מוזר, הוא פשוט בריא, וזה מה שאני רוצה שגם אתם תרגישו אחרי הסרטון הזה. אז בואו נסכם. מה קורה כשמשחררים כל יום? מצד אחד יש יתרונות אמיתיים. הורמונים שמשפרים מצב רוח, שינה טובה יותר, אימון קל למערכת הלב, אולי אפילו הגנה מפני סרטן ההרמונית וחיזוק מערכת החיסון. מצד שני, יש דברים שצריך להיזהר מהם. התנהגות כפייתית, שימוש כבריחה מרגשות, השפעה על פוריות למי שזה רלוונטי, ירידה אפשרית בחשק וסיכון לבעיות בתפקוד. המסקנה החשובה ביותר היא שאיזון ומודעות עצמית הם המפתח.
אם זה עושה לכם טוב, מפחית מתח ומוסיף לחיים שלכם, כנראה שזה בסדר גמור. אם זה הופך לכפייתי או גורם לבעיות, כדאי לבחון את ההרגלים מחדש. ואני רוצה לסיים עם משהו חשוב. הרבה פעמים אנחנו מקבלים מסרים סותרים מהסביבה, מהתקשורת, מהאינטרנט. אחד אומר ככה, השני אומר אחרת. זה יוצר בלבול ולפעמים גם בושה מיותרת, אבל הגוף שלכם הוא שלכם. אתם מכירים אותו הכי טוב. הקשיבו לו, תנו לו מה שהוא צריך, ואל תיתנו לאף אחד לגרום לכם להרגיש רע על משהו טבעי לחלוטין. אם הסרטון הזה עזר לכם, אני אשמח שתשתפו אותו עם מישהו שאולי צריך לשמוע את זה. הרבה גברים מסתובבים עם שאלות ופחדים שהם לא צריכים לשאת לבד, ואם יש לכם שאלות או הערות, אני קוראת את התגובות ואשמח לענות. תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, ותזכרו, איזון הוא המפתח לכל דבר בחיים.